קהל קדוש, אני רוצה שתקשיבו היום למה שהבחור הזה מצא לי, ואם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה, זה את החלק האחרון הזה של השיעור. כי כל השיעור הזה היה הכנה רק בשביל הרגע הזה. ואני רוצה להגיד לכם איך זה מתקשר אליי. הוא שולח לי פוסט בפייסבוק שהוא קרא אותו, תקשיבו טוב. מישהו כותב, כאיש חינוך ותיק אני מזועזע ממה שנראה כנרפות של המערכת בטיפול בעניין הזה. אני רק על הקבר של אבא שלך, אני גם משתין על הקבר של אבא שלך. זה שאבא שלך מת לא הופך אותך למלכה. לפני חצי שנה ליה בת ה-13 איבדה את אבא שלה. היא חווה כרגע את התקופה הכי קשה בחיים שלה. היא ברצפה, ובמקום שחברי הכיתה ירימו אותה, הם רק מורידים אותה לתהום שעשויה שנאה, עם מילים רעות ועם איחולים שלא מאחלים אפילו לסונים שלנו ביותר. ליה מספרת שזו תקופה לא פשוטה ולא נחמדה עבורה. הילדים צוחקים על הנושא עם אבא וגם על המבנה גוף שלה ועל השיער שלה. היא אומרת, אני לא יכולה לסבול את החיים שלי. בקושי אני רוצה לחיות. חצי שנה עברה מאז שאבא שלי נפטר והקושי לא נגמר. הילדים מהכיתה שלי צוחקים עליי ויורדים עליי. בא לי לצרוח שאני לא מצליחה להגיב. אני פשוט קופט ונכנסת להתקף חרדה. ילדה בת 13 לא יכולה לסבול את החיים שלה, רבותיי. בקושי רוצה לחיות. אתם קולטים את זה, הוא אומר? אלו המילים שלה, לא שלי. אני לא מבין, מה אנחנו מגדלים כאן? ילדים או מפלצות? מה קורה פה? איפה המחנכת? איפה המנהלת? למה הם מחכים? שעוד ילד יתאבד? ילדה ב-13 הולכת בהפסקה לכיתה אחרת, כי הכיתה שלה מטביעים אותה באוקיינוס של רוע. במקום לתת לה אוויר לנשימה, איך אפשר לנשום ככה שהאוויר שאתה שואם, איך אפשר לנשום ככה שהאוויר שאתה נושם מזוהם כל כך? בעל כורכך אתה נחנק מהדמעות והבדידות. אמא של ליה ביקשה להעביר אותה כיתה, אבל אין מקום בכיתות אחרות. אמא של ליה, שעוסקת באימון וטיפול רגשי, ביקשה לנאום בפני ילדי הכיתה, והיא נפלה לאוזניים ערלות. כנראה לבית ספר יותר חשוב להעביר לילדים חומרי לימוד של אלגברה מאשר ללמד אותם על ואהבת להערכה כמוך. הוא מספר, אם הילד שלי יוציא 100 במתמטיקה, 100 בפיזיקה, 100 באזרחות, 100 בלשון, אבל אם הלשון הזאת הוא פוגע בילד אחר, לא שווה לי כלום. אתם יודעים למה? כי אנחנו מגדלים פה במדינה בית חרושת לציונים טובים. מספיק לייצר תלמידים טובים, הוא צועק. תתחילו לייצר בני אדם טובים. ליה, כותב לה, את הכי יפה בעולם. ועכשיו אני מבקש מכולם, מכל מי שקורא את הפוסט הזה, תטביעו את ליה באוקיינוס של אהבה. מגיע לה חיבוק מוחץ של אהבת חינם, שהיא תדע שהיא לא לבד אף פעם. לאף ילדה ב-13 לא מגיע לעבור את מה שהיא עוברת כרגע. תראו לה אהבה. אתם יודעים למה התחברתי לפוסט הזה? להבדיל אלף אלפי הבדלות, גם לילדה שלי קוראים ליה. חשבתי לעצמי לרגע אחד, מה יכול להיות שאבא לא נמצא בעולם? חשבתי רק לשנייה אחת, מה יכול לקרות חס ושלום אם אני לא אהיה? מי יגן עליהם? מי יגן על הילדים האלה? מי ישמור עליהם? אם לא ההורים, אם לא אבא. אבל אבא כבר לא פה, היא אומרת, היא בוכה. והילדים הורגים אותי. הם רוצחים לי את הנשמה. אתם יודעים, תגידו שאני אמרתי את זה. תגידו שאברהם בשיעור אמר את זה. ילד שעובר חרם בכיתה, אל תשלחו אותו לבית ספר. פיקוח נפש דוחה את כל התורה, דוחה את השבת, פיקוח נפש דוחה גם את אלגברה. שלא ילמד. אבל שלא ימות. לא מבושה, ושגם לא יתאבד.